ילדה, נפל לך 9,980 שקל. פעם אחת או לתמיד אני מראה לכם מה ההבדל בין הזכוכית שלנו לזכוכית של המתחרים. שימו לב, תראו איך שזה נשבר. עכשיו ננסה את הזכוכית שלנו. מראה לאחותי את הביצה שלי. ממי, בא לי סטייק. מה סטייק? הפרה עלייך, 2 בלילה, מאיפה את רוצה שאני אביא לך סטייק עכשיו? זה לא מעניין אותי ש2 בלילה בא לי סטייק. שוט. בואו להפליץ איתי בבילבורג. אם הייתי דבורה, היית נותן לי לעקוץ אותך? כבר נעקצתי, איציק. רציתי בן, יצא לי בת שמקריחה בגיל 20. לא, ואני רציתי שיער לנצח, יצא לי אבא שלי רק כמו יובל המבולבל, רק מובטל. איך אפשר לאכול את הדבר החמוד הזה? שיפוד, לאפה, בגט, פרגית, יש לך אפשרות עם צ'יפס בצד.